תודה רבה לפרופסור מורד. אני מזמינה את פרופסור ליאורה קורנרייך, מהיחידה ליד 100 במרכז שניידר לרפואת ילדים. שלום. הגענו אם כן לשלב שהסמך הנתונים הקליניים, נתוני המעבדה, הגענו למסקנה שצריכים לבצע בדיקת הדמיה, ואנחנו צריכים להחליט איזה בדיקה לבצע, ובעצם איזה ממצאים אנחנו מחפשים. אם אנחנו נמצאים במצב שהוא מצב דחוף, מצבו של הילד הוא כזה, או שהנסיבות הן כאלה שצריכים בדיקה דחופה, אז ברור שאנחנו נלך לבצע CT. CT היא בדיקה שהזמינה היום בכל בית חולים, אפשר להשיג תור מהר מאוד, וגם הבדיקה היא קצרה, היא נמשכת 5 דקות, לפעמים אפילו לא צריך להרדים את הילד, כך שתוך פרק זמן קצר ביותר אנחנו יכולים לדעת מה מצבו, ואם יש צורך בטיפול, אפשר מיד לגשת להתערבות ולטיפול דחוף. בנוסף לזה, הבדיקה עצמה היא מאוד הבחנתית במקרים האלה, כי יש לנו כאן באמת רגישות גבוהה להדמיה של דמם בכל המדורים, בין אם זה יהיה דמם סאבדורלי, סאברכנואידלי, או בתוך המוח. וכן, אנחנו גם יכולים לזהות שברים בגולגולת. בהרבה ספרים, בהרבה ספרות, מופיע תמיד ההסתייגות שאם השבר הוא במישור החתך של ה-CT, אנחנו לא נצליח לזהות את השבר. אבל היום יש לנו אמצעי פשוט, והוא השחזור ב-3D שמתבצע בלחיצת כפתור, ואנחנו רואים תמונה בתלת מימד של הגולגולת, ניתן לזהות בקלות את התפרים ולגלות את השבר שהוא יוצא דופן והוא לא נמצא במקום האנטומי של תפר, כן? השבר הזה הוא מאוד ברור ובולט גם בצילום הגולגולת, הוא גם נראה בצילום האקסיאליים, אבל במקרים אחרים השחזור הזה מאוד עוזר לנו ותמיד אנחנו מבצעים אותו כאשר נשאלת השאלה של טראומה. לגבי הדימומים, דימום חריף ו-CT נראה מה שאנחנו קוראים היפר-דנסי, כלומר הוא לבן, ואנחנו רואים אותו, הנה, דימום סאבדורלי קטן כאן פרייטלי, והרבה פעמים בילדים הוא מתפשט אחורי בין שתי אונות המוח. כאן אנחנו רואים דימום קדמי שהולך גם כן בפיסורה אינטר-המיספרית. היה מקובל לחשוב בעבר שדווקא דמם במקום הזה בפיסורה אינטר-המיספרית הוא אופייני לילד מוכה, אבל היום ברור לנו שזה פשוט בגלל הגיל והאנטומיה של המוח זה מתפשט למקום הזה. אגב, כאן ניתן גם לראות שיש לנו בצקת ניכרת של ההמיספירה הימנית עם דחיקה של החדרים, סטייה של קו האמצע ולחץ על החדר. כמובן אמרנו CT רגיש לדימומים, אפשר גם לראות את המוקד ההיפרדנסי של דמם תוך מוחי ושוב דמם אינטר-המיספרי. אז מה החסרונות של ה-CT בכל אופן? כאשר הטראומה היא לא אקוטית, אלא עבר איזשהו פרק זמן, שבוע, 10 ימים ובוודאי שבועיים, הדמם כבר הופך ללא היפרדנסי, הוא לא לבן, אלא הסמיכות שלו היא מאוד דומה לזה של המוח וקשה לזהות את זה. בנוסף לזה, ה-CT הוא פחות רגיש מה-MRI לגילוי של בצקת, של אוטם ופגיעה פרנכימטית. כיום גם קיימת מודעות מאוד גדולה להשפעות של הקרינה המייננת הכרוכה בבדיקת ה-CT. אבל תמיד צריך לשקול מה שנקרא את הריסק לעומת הבנפיט, וברור שבקונטקסט הזה של טראומה שצריכים בדיקה דחופה חייבים לבצע את ה-CT. אם כן, דיברנו על זה שדמם שהוא לא חריף יהיה קשה לגלות אותו, כמו כאן. כעבור 10 ימים, אם אנחנו מסתכלים על ה-CT, אנחנו כבר לא רואים את הדמם הסאבדורלי. לעומת זאת, כאן ב-MRI, הדמם, דווקא הדמם הלא טרי, נראה בעל אות גבוה, הוא היפר-אינטנסי והוא קל לגילוי. MRI נחשב להדמיה הטובה ביותר של המוח. ומתי אנחנו נפנה ילד ל-MRI? כאשר עשינו CT ומצאנו ממצאים פתולוגיים,
אז אנחנו נרצה לקבל הערכה יותר מדויקת ויותר מלאה של הנזק, ולכן נפנה אותו ל-MRI, לא דחוף. עדיף לחכות איזה שהם יומיים, כדי שאז יהיה לנו הזמן העיתוי האופטימלי כדי לראות את מלוא הממצאים ב-MRI, או מקרה הפוך, עשינו CT, ה-CT היה תקין, או הממצאים היו מינימליים, והם לא עומדים בקורלציה למצבו הקליני של הילד, ואז נרצה המשך ברור ב-MRI. אכן, ה-MRI הרבה יותר רגיש לגילוי של פגיעה איסכמית. הנה כאן ב-CT ברור שיש לנו בצקת נרחבת, כאן באזורים האחוריים יש כאן אוטם. אבל בואו נסתכל על ה-MRI. השתמשנו כאן בפרוטוקול מיוחד שנקרא Diffusion Weighted. זה פרוטוקול שמגלה בצקת ציטוטוקסית, כלומר מגלה אוטם שהוא אוטם חריף. זה פרוטוקול שהוא יעיל רק במסגרת של 7 ימים מהאירוע החריף. מעבר לזה הוא כבר לא רגיש. המוח הפגוע נראה שחור דווקא, אז אנחנו רואים את הקורלציה MCT, כאן מאחורה שחור, שחור, אבל הנה יש לנו גם כאן פגיעה קדמית נרחבת שלא היה לנו רמז לכך ב-CT. MRI גם הרבה יותר רגיש לגילוי של דמם תוך מוחי ולפגיעות מסוג שירינג, מתיחה של הסיבים הלבנים. זה ילד שאומנם היה מעורב בתאונת דרכים, אבל הילד מצבו מאוד ירוד, אי אפשר היה לשחרר אותו מהנשמה, וב-CT חוזרים ראו רק מוקד אחד קטן של דמם באזורי גרעיני הבסיס. ולכן הוא עבר להמשך ברור ב-MRI. ב-MRI אזורי הדמם נראים שחורים בפרוטוקול הזה, אנחנו רואים, מזהים את הדמם שראינו אותו גם ב-CT בגרעיני הבסיס, אבל שימו לב, יש עוד המון מוקדים קטנים של דמם, חלקם מסומנים על ידי החיצים הכחולים האלה, okay? כאן וכאן וכאן, אין סוף מוקדים נוספים, כלומר היה כאן קונטוזיה, היה כאן שירינג אינג'ורי מאוד מאוד נרחב, ורק הממצאים ב-MRI בעצם מסבירים את התמונה הקלינית של הילד. והפרוטוקול, יש לנו פרוטוקול כאן מיוחד, שנקרא Susceptibility Weighted, שהוא הרגיש ביותר לגילוי של דמם. MRI גם עוזר לנו לגלות דמם במקומות שהם סמוכים לעצם, סמוכים לבסיס הגולגולת, סמוכים לוורטקס, כאשר ב-CT, בגלל הצמידות לעצם המאוד לבנה, קשה לנו יותר להבחין את הדמם שהוא גם כן לבן. כן, עוזר לנו להבחין את הגיל של הדמם הסבדורלי. מה זאת אומרת? גיל, לא שאנחנו יכולים בדיוק להתחייב על מועד הדימום, אלא שאנחנו רואים שיש לנו דימומים שחלו בתקופות שונות, באירועים שונים. כאן דמם שהוא נראה לבן, הוא יותר טרי, וכאן דמם שהוא כמעט שחור, כמו נוזל, שהוא יותר ישן. מה החיסרון של ה-MRI? דווקא במקרים של דמם שהוא חריף, היפר-אקיוט, שחל בשעות האחרונות, יהיה לנו קשה מאוד לזהות את הדמם הסבדורלי הזה, וגם, בעיקר בילדים, קשה לנו לזהות דמם סאב-ארכנואידלי, למרות שהוא פחות רלוונטי בקונטקסט של ילד מוכה. אתם רואים כאן, כאן מ-CT אנחנו יודעים שהיה לנו דמם סאבדורלי, אבל ב-MRI הוא מאוד, מאוד דומה ל-CSF תקין, בגלל שזה דמם ממש ממש חריף. כמובן שמבחינה הדמייתית יש לנו הבחנה מבדלת לדמם סאבדורלי, ופרופסור ג'ני דיברה על זה בבוקר. כמו בכל תחום ברדיולוגיה, תמיד הממצא צריך להיות בקורלציה עם הנתונים הקליניים, עם והנתוני המעבדה, כן? הסיבה השכיחה תהיה כמובן טראומה מכוונת או לא מכוונת, וגם לידה שהיא למעשה אירוע טראומטי. צריכים תמיד לברר את מצב הקרישיות, ויש לנו סדרה של מחלות מטבוליות שקשורות לשכיחות יותר גבוהה של דמם סבדורלי. זאת אחת המחלות המטבוליות הידועות שנותנת הרחבה של חללי ה-CSF, ו
מאמינים שיש קשר בין הרחבה של חללי ה-CSF לשכיחות יותר גבוהה של דימומים סבדורליים, אבל כמו שהוזכר בבוקר, אין לזה ממש תמיכה בספרות, וכמובן שהדמם במקרים האלה יהיה יותר קטן. לגבי דמם בלידה, הוא תמיד יהיה מועט, לא רב, הוא יהיה בעיקר אחורי, ומה שחשוב, הוא יספק תוך חודש. זאת אומרת, אם יש לנו תינוק בגיל 6 שבועות, שאנחנו מגלים דמם סבדורלי, אי אפשר כבר לקשור אותו לאירוע של הלידה. להפסיק? כן. בקשה לסקירת השלד. סקירת השלד, ברגע שיש לנו עדות לטראומה מוחית, כמובן שאנחנו חייבים לעשות גם סקירת שלד. כאן הטכניקה היא מאוד חשובה. לא לעשות בייביגרם, אלא האיגודי הילדים הסכימו על רשימה מפורטת של צילומים, הסקירה כוללת 21 צילומים או 23, לפי הבריטים, לפי האמריקאים, לא חשוב, אבל כל איבר בנפרד. ומדוע? כי השברים שאנחנו מחפשים הם שברים מאוד עדינים, הם שברים מטאפיזריים, כמו הבקט הנדל או הקורנר פרקשר, ואם לא יהיה לנו צילום מכוון, כמובן שנפספס את זה, ולסקירת השלד לא תהיה שום ערך. אז לסיכום, אם אנחנו צריכים לעשות הדמיה במקרים של אביוז, סיטי להדמיה דחופה, הערכה נוספת על ידי MRI, ושאנחנו מבצעים סקירת שלד, מאוד מאוד להקפיד על הטכניקה. תודה רבה. תודה רבה לפרופסור קורנרייך. אם יש שאלות על ההנחיות? תראה, את ה-CT צריכים לעשות, וכמובן שהיום בכל המרכזים קיימת מודעות לקרינה מינימלית ב-CT, זאת אומרת בדיקה שהיא מופחתת קרינה, אבל עדיין הבחנתית, הולכים על הגבול הדק. לגבי סקירת השלד, יש לשער שהוא לא יבצע את סקירת השלד בלילה. אני לא מכירה טכנאים בשום מכון בארץ שמוכנים לעשות סקירת שלד בלילה. היא תהיה למחרת, והיא תהיה בהשגחה, ורצוי שהיא תהיה במקום שעוסקים ברדיולוגיה ילדים, כי אז שוב החשיפה, איכות הצילומים, תהיה הרבה יותר טובה. באולטרסאונד אנחנו יכולים לראות ממצאים מליד העצמות, אבל כמובן שזה לא יכול לשמש לסקירה כל גופית. אם יש לנו מקום שאנחנו חושבים שיש פריקה, שיש נוזל, אתה יודע, משתמשים באולטרסאונד מוסקוסקלטלי, אבל לא בשביל לעשות סריקה שלמה. גם האולטרסאונד המוחי הוא מאוד תלוי בודק, מאוד מאוד תלוי בודק. זאת אומרת, אתה יכול לעשות בדיקה של אולטרסאונד שתארך 3/4 שעה, ותהיה מאוד טובה, ותגלה את הדימום, תגלה הרחבת חדרים, תגלה פגיעה פרנכימטית, אבל איפה במציאות דברים כאלה קורים? יש בספרות שימוש ב-MRI כל גופי כדי לגלות שברים. אוקיי? אז יש מרכזים שעושים את זה, אני לא יודעת אם אצלנו בארץ, אבל בוא נאמר שהרבה יותר פשוט לעשות את סקירת השלד, וגם במרכזים שמטפלים בילדים גם כאן, עם המכשור החדיש ועם הרדיוגרפיה הדיגיטלית, כמויות הקרינה ירדו באופן מאוד מאוד משמעותי, אפילו לסקירת שלד שלמה. כן. תראי, סיטי היא בדיקה מאוד קצרה, ואם הילד הוא קצת שקוע, לפעמים עושים את זה באמת בלי הרדמה. MRI לא נעשה במצב שהילד לא יציב, כן? הוא לא נעשה אף פעם במצב חריף, כמו שאמרתי. דוחים את זה גם כדי שה-MRI יהיה באמת בטווח האופטימלי, וגם כדי חלק מהסיבות שהילד יהיה יציב, ושאתה עושה, שאתה מעביר ילד בהשגחה נכונה, כאשר הוא מנותר, עושים MRI. אנחנו עושים MRI לילדים מטיפול נמרץ, מה שנקרא, כל יום בערך. כן? שיש לך את הצוות המלווה המקצועי עם אמצעי עזר, עם אמצעי ניטור שהם גם מיושמים בתוך ה-MRI. אין לך בעיה לעשות את זה.